מקום לחסד ולא לרחמים. זה זמן שילדים הופכים להיות גרים. עליהם שלי אני נלחם, נגמר שלום אלוף. רצחו, הרגו חיות אדם, ויד הפכה להיות אגרוף. מבט מהמבט שלנו לוחם, אבל אסור לשכוח, לפני הכל הוא אבא, אח ובן, כי משפחה זה כוח. בבוקר עם סליחה ילך, אמא נגדי דמעות מלחי, הוא מחבק אותה ומחייך, כי אין מקום לבכי. והיום שלם לוחש תפילה, תחזור בריא הביתה. אתה נלחם במלחמה שלו, אתה התחלת. סריקת גדול, קשה לנשום, אין לי אוויר לצעקה. נהיה רגוע מסביב, פתאום יד חזקה הפכה לחלשה. פה לא מקום לחסד, ועל עצמי לא ירחם. שרוע באז גבר, הופך להיות לוחם. על המיטה יושבת אמא, היא מחכה לבן שלה טהור. האוכל התקרר שהיא הכינה, סליחי לי אמא, אני לא אחזור.